בסימני הטבה אנחנו פותחים חומש חדש, חומש שמות. ספר הזה נקרא בפי הרמב״ם ספר הגלות והגאולה, שכל הגאולה עתידה רימוזה בו. וכל הגלויות לאורך כל מרוצת הדורות רימוזים בו. ולכן הכל רמוז בספר הזה, ומה שעתיד להיות עם גוג ומגוג, ומה שעתיד הקדוש ברוך הוא לגאול אותנו, והכל רמוז גם בשירת הים בפרשת בשלח, וגם במעשה השעבוד. אנחנו לא קוראים תורה שהייתה רק, לא קוראים היסטוריה, זה לא ספר היסטוריה. עתיד להיות בתוך זה רמוז, עתיד להיות בתוך זה רמוז. הוא כותב שלפעמים זה כמו אישה שאדם אוהב אותה, אז הוא באהבתה ישגה תמיד עדיה ירבוך בכל עת, הוא רק חושב עליה ורוצה לפנק אותה, הוא מדבר איתה ורוצה לקנות לה, ולא מרגיש כלל ועיקר שהוא מוציא עליה, הוא רק מרגיש שהוא מקבל. כמו בת המלך שנמצאת בארמון והעני עובר והוא אוהב אותה והיא אוהבת אותו, לפעמים מסתכלת עליו מהחלון ונותת לו קריצה והוא מתמלא ומסתתרת, ועוד פעם מסתכלת ועוד פעם מסתתרת. אומר הזוהר ככה, מי שילמד תורה לשם שמיים, התורה תתגלה לו, תגלה לו סודות ומתכסה, ועוד הפעם הוא רואה, נפתח לו הבנות ועוד פעם היא מתכסה. ככה משחקת איתו בבק אנד פורד, ככה זה עובד על ידי שלומד שם שמיים, כמו שאמר רבי מאיר במסכת אבות. לשמע זוכה לדברים הרבה ולא עוד אלא שמגד לטו, רממתו על כל המעשים, וזוכים ממנו עצה ותושיע, ונעשה כנחל המתגבר וכמעיין שאיננו פוסק. מי שלומד תורה לשמע זוכה לכל זה, לראות איך כל הגאולה עתידה רמוזה בתוך הספר הזה, ספר שמות. כותב רבנו סעדיה גאון עליו השלום, ותראה מה קרה למצרים, שהקדוש ברוך הוא נתן עליה 10 מכות דם וצפרדע, שיתק אותה לגמרי, את כל מצרים. הייתה אימפריה נאמבר 1 בעולם. היה מישהו יכול לברוח ממצרים? עבד לא ברח ממצרים. ציפור לא צייצה שמה שלא במקום. אי אפשר היה לצאת. כל כלב לא חרץ את לשונו למאיש ועד באמה. איש היה לפרעונים, אומר רבי יעקב קולי עליו השלום, דמות של איש על הפירמידה עם ראש של כלב. כלב. זה היה מערכת הזעקה מולטי מתקדמת. מי שהיה בורח לא היה גדרות, להבדיל, זה לא אושוויץ, זה לא טרמבלינקה. אז איך הם שמרו? איך הם שמרו? בכישופים. מי שהיה יוצא בלי גדרות, לא היה גדר. מי שהיה יוצא ממצרים, הכלב הזה שהוא על הקיר היה מתחיל לנבוח. אבל זה ציור, כלב על הקיר היה נובח, מיד היו באים הפרעונים, היו לוקחים תופסים אותו. ככה היה. אומר הזוהר שכשהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, מאיש, היינו מכלב שהראש שלו איש, ועד בהמה, היינו הכלב האמיתי שהוא בהמת השדה, לא יחרץ את לשונו. כל האזעקות היו צריכים לצפצף במצרים, ברחו, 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 ושום האזעקה לא חרצה את לשונה, למאיש ועד באמה. מה שצייר איש, דמות של איש, ומה שכלב אמיתי, אף אחד לא נבח. וזה היה פלא עצום, פלא עצום. שיתקו את כל המערכת של מצרים. היהודי יש לו משהו מיוחד, איפה שיהודים הולכים שכינה גולה ביחד איתם, ואי להם מקדש מעט, דף חפתת במסכת מגילה. איפה שיהודים הולכים ברכה באה איתם. ככה זה, למה? כי השכינה מתלבשת בשר של אותה אומה ורוצה להשפיע לעם ישראל, זה חייב לבוא דרך הקומיסיון שייקח השר. ככה זה עובד. נגיד יש יהודים ברוסיה, היהודים ברוסיה יש שר של הרוסים, לא יודע איך קוראים לו, ניקולאי, בוא נגיד קוראים לו, אני יודע, ולדימיר. עכשיו, ולדימיר נמצא שם על האומה הזאת. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להטיב ליהודים ששומרים שם מצוות, עושים שם תורה, נותנים צדקות, מטענים בטעניות שצריך לטענות, עושים את כל זה, צריך לרדת להם שפע. השפע של השכינה מתלבש בתוך השר הזה ולדימיר, הוא לוקח חצי או שליש או רבע, אנחנו לא בדיוק יודעים כמה הוא לוקח, אבל הוא לוקח, והשאר הוא מביא לאומה, לעם ישראל. אז אתה רואה שהוא הולך וגודל, הולך ותופח, וזה מה שכתוב, הנה מצרים נוסע אחריהם. אמר רבי שמעון, השר של מצרים החזק,
שגדל מרוב המצוות שעשו ישראל, והוא גדל. לכן כל מקום שכתוב מצרים, זה רמז הרבה פעמים בחומש, אתם תראו בפרשיות האלה, כתוב מצרים בלשון יחיד ולא מצרים. למה? כי מדובר על השר העליון שלו, שהוא גדל ונהיה עצום. ממי נהיה עצום? ממנו. הנה רב עם בני ישראל, רב ועצום ממנו. הכוונה שעל ידי המצוות שעם ישראל עושים, נותנים כוח לשר של אותה אומה. יצאו ישראל מרוסיה, היה ברית המועצות. אתם זוכרים מה שהיה שם? מתי זה היה? 89? אני לא זוכר כבר, הייתי ילד. אבל יצאו מברית המועצות, אני יודע, לא זוכר את ההיסטוריה אז. יצאו משם היהודים, באו לפה, לא משנה שגם באו כל מיני צ'ילימילי, כל מיני כאלה שבאו, לקחו את העטבות וחזרו בחזרה. וזה מידיעה אני אומר לכם, אבל יצאו משם, התפרקה ברית המועצות ואיננה. מה קרה? כשעם ישראל נמצאים בתוך אותה אומה, הם נותנים כוח. עכשיו אתם תבינו שאת אותו כנל יש גם כן במצרים, כשעם ישראל היו במצרים. כל עוד היהודים היו במצרים, האומה קיבלה כוח. האדמה קיבלה כוח. המצרים, הפרעונים, המחשפים קיבלו כוח. רק יצאו עם ישראל והסתלקו, התפרדה הקליפה ונפלה. זה בדיוק הטעם שעושים את התיקון של הפד של השובבים, בדיוק עכשיו, בשבוע הראשון, עושים תיקון של פד, וגם בשבוע האחרון. שמות והרה בו בשלח יתרו משפטים, השנה אין לנו תרומה תצווה, אבל יש שנים שיש גם תרומה תצווה, שובבים, אז פרשה האחרונה היא משפטים, והפרשה הראשונה היא שמות. בשתי הפרשיות האלה עושים תיקון הפד. מה זה פד? זה התיקון של האבון הידוע לבטלה. יש פה ילדים, מבין יבין. האבון הידוע. איך זה עובד האבון הידוע? שהוא מוציא מרשות היחיד, שזה גופו, לרשות הרבים, באים החיצונים ומתלבשים באותה ניצוץ קודש, ועכשיו לחיצון יש חיות. הניצוץ הזה שיצא ממנו הוא הנשמה של אותו חיצון. כך כותב רבנו הארי. נו נו נו. שער הכוונות, דף נון וב, עמוד ב', משה, למה אתה לא עוזר לי? אתה לא זוכר את זה בשער הכוונות? אתה בשער הגלגולים עוד. נו, אז זה, הניצוץ נמצא שם. עכשיו, כשאדם יצא מהעולם, רבותיי, ואנשים שמתו מוות קליני סיפרו את זה בלי סוף, ויש לי לזה גם ראיות מחזל, ובשיעורים שלי ביזדים על מהלך הנשמה ומה קורה אחרי המוות, אני דיברתי על זה באריכות גדולה. הוא יצא מהעולם, הוא יעמוד במשפט שלו בשמיים, הוא רואה צבא של מלאכים שחורים, שזה המקטרגים, זה לא דיברנו על העבירות שלו כלום, דיברנו רק על האבון לבטלה, שיצאו הניצוצות והוא יחיה אותם מהניצוצות שלו. מה צריך לעשות לתקן? אחד, זה התיקון הזה שעושים בכל הישיבות השבוע, בישיבות המקובלים, אם זה נער שלום, אם זה אצל הרב הלל, אם זה אצל הרב מנסור, אם זה ישיבת רחל אמנו, אם זה אצל הרב בבני ברק יש שם, אצל הרב נקודות הכסף, יש הרבה מקומות שעושים את זה, זה תיקון ראשון, ותיקון שני שהוא חובה, אי אפשר רק את זה. ואי אפשר רק את זה, צריך את שתי האלמנטים ביחד. התיקון השני זה התיקון של קריאת שמע על המיטה עם הכוונות הידועות שכותב שם בשאר הכוונות נ"ו עמוד ב', מביא את זה רבנו יוסף חיים. פרשת פיקודי שנה ראשונה אות י"ג, המקור הראשוני זוהר בלק דף רש י"ד, שבקריאת שמע אחת על המיטה אדם יכול להרוג 1125 מקטרגים כאלה שהוא נתן להם את הכוח. עכשיו אתם תבינו מה קורה בקריאת שמע על המיטה. הכוונות האלה צריכים לבוא ב- לעולם ועד. שם הכוונות האלה צריכים לבוא, לא באחד מעריך. כאן הייתי בטוח הרבה שנים שזה ככה, עד שפתחתי את שער הכוונות וראיתי מפורש בפנים, שבלעולם ועד הוא צריך לכוון בראש שלו, שהחיצון הזה שנמצא על הטיפת קודש שיצאה ממנו, אתה מוציא אותו ממנו, הוא נשאר פגר מת, והטיפה הזאת עולה מתחת כיסא הכבוד ותבוא נשמה בגוף בעולם הזה. כשאתה עושה את הקריאת שמע לעולם ועד, הבנתם את הכוונה? פשוט, פשוט מאוד. יש בזה קצת יותר עומק, אני מדבר בפשטות של העניין. מה הרעיון? כשיש ניצוץ קדוש בתוך הקליפה, הוא המחיה אותה. התברר הניצוץ היא נופלת. ככה עם ישראל.
כל זמן שהיו במצרים, הם היו הניצוץ שהחיה את מצרים. רק יצאו עם ישראל ממצרים, כל מצרים נפלה, איננה, נמוגה, הלכה, קרסה. אין יותר מצרים הקדומה. מה שיש שם היום זה גיבוף של עמים. יש גם שאלה אם הפירמידות האלה עוד זה מימי אבותינו או שלא מימי אבותינו. יש בזה הרבה דיבור. בחוקרים עוד מפלפלים בסוגיה הזאת. אבל מה הפיל אותה? זה שעם ישראל היו בפנים ונפלו. את אותו מהלך אתה מוצא אצל חוני המעגל. סליחה, אצל נחום יש גם זו. בגמרא במסכת תענית, בדף כף ג', כף א', הגמרא מספרת על נחום יש גם זו, שפעם אחת היה מהלך בדרך. תנו, מה יהיה עם הרעש הזה? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. פעם אחת נחום יש גם זו היה מהלך בדרך, אני אקצר את הסיפור כי כולכם מכירים אותו, וראה אותו איזה עני אחד, אמר לו, רבי, פרנסני, אני רעב. אחס אותו בולמוס, לא יכול, היה צריך להכניס לו משהו בפה, הוא כבר העיניים שלו התגלגלו. והוא, נחום, היה קצת יקי, אמר, הזדמן לי אני, הכי טוב אני אתן לו. קפץ מעל החמור, היה לו שלושה חמורים קשורים בחבל אחד עם השני. אחד מלא מגדנות, אחד מלא משקעות, והשני מלא כל מיני בשרים ממולאים. הלך, הוציא לו חתיכת נקניק יפה, משהו בדץ. אחרי זה הלך, בחר לו ככה עוד לבית חמיב הלך, היה משתה. שם לו קצת בשר, קצת עופות, קצת טרקי, נתן לו קצת, אני יודע מה, אורז, שם לו ככה צלחת, אחסן, אחסן. הלך, בחר לו יין, תאחי משובח שלו, שתו לפית רוזה חצי יבש בציר 67. הלך, הביא לו את זה, בא אצלו, אומר לו, כך, על העיני, כך, ראה אותו על הרצפה, מת. אתה רואה בן אדם ככה בולמוס, תיתן לו את זה, תכניס לו בפה. הוא לא יכל יותר, מיד נפטר לבית עולמו. ראה את זה, הזדעזע. אמר, ככה בגללי, נפש בישראל נאבדה, ידיי שלא חסו עליו, יגדמו. טק, צדיק גוזר השם מקיים, שתי הידיים שלו נפלו, רגליי שלו חסו עליו יקטעו, טק, שתי הרגליים שלו קטעו, עיניי שלו חסו עליו יסמו, מיד איבט את שתי מאור עיניו, ולא נתקררה דעתו עד שאמר ויהיה כל גופו מלא שכין. אומרת הגמרא וככה, בלי גפיים, עיוור, מלא בשכין, רוצה לגרד, הרי שכין זה מגרד מאוד, כמו שראינו אצל איוב, בדף ט"ז, בבבא בתרא, אז שכין זה מגרד, לא יכל לגרד אין ידיים, שמו אותו על המיטה שלו, ואת המיטה מתחת שמו ספלים של מים, כדי שנמלים לא יעלו עליו ועל גופו, והוא לא יוכל לגרד אותם. איזה חרון אף היום ונורא הוא הביא על עצמו, כי הוא דקדק על עצמו בגלל שבאשמתו נאבדה נפש בישראל. ואי ואולי יעזור לי לחפר את מה שאני עשיתי שבאשמתי מת אותו אני. מה? באו לו הוציא אותו כי ראו שהבית כבר מקרקע. אמרו די, זה בא מהנדס של עיריית ירושלים, סוף סוף הגיע. עד שהוא מגיע, אבל הגיע. בא איך שהוא הגיע, אמר להם, חלס. הבית עומד ליפול, יאללה, מהר, תוציאו אותו מכאן לפני שהבית יקרוס. אמר להם, אל תגעו בי, שכל זמן שאני בתוך הבית, מובטח לכם שהבית לא ייפול. יש כאן כלי חרס, יש כאן פורצלן, קיבלתי ממזכרת מדובאי. משה, הבאת לנו משהו מדובאי או שסתם הלכת? לא נסעת, איפה אתה? יש לך חופשי חודשי שמה. פסח, יפה, כבר יש תוכניות, סודר, פסח, יפה. תגיד לנו מתי תיסע, שיהיה לנו קצת ש... אז עכשיו יצא שאמר אותו אחד נחום יש גם זו, אמר, מה, יש לי פורצלן, יש לי קצת כלים, יש לי חרסינה, אשתי הביאה קצת כלי בית בנדוניה, מה היא רוצה להוציא אותי מכאן? הלו צדיקים, המונם חביב עליהם יותר מגופם. יעקב אבינו חזר בשביל פחים קטנים והסתכן עם ההיאבקות, עם האיש אימו, עד עלות השחר. ואיפה כולם? ואיפה העבדים שלו? אלא הוא הלך לבד, הלך להביא את הפחים קטנים שלו. אז מה, אז תוציא אותי מפה והכל הבית ייקרס והכלים נאבד אותם? כל עוד אני בתוך הבית, לא יקרוס הבית. מובטח לכם שלא יקרוס הבית. וככה היה.
איך שבאו, הוציאו את כל הבית, רוקנו אותו, אחר כך באו ארבעה תלמידים שלמדו קראטה, שנאמר לפני קראטו מי יעמוד, היי, הופ, ווקף, מנוע דג'ו, תפסו, תתפוס, תתפוס, תפוס, תפינה, תפוס, ההוא תופס, תפסו, איך שהוציאו אותו, טרח, קרס הבית ונפל. אמרו המקובלים, תדע לך מה הרעיון שכל זמן שהוא היה בתוך הבית, הוא הניצוץ שמחיה את הבית. הוא הניצוץ, כמו עם ישראל שהיו הניצוץ שהחיה את מצרים. כמו הטיפות לבטלה שהם הניצוץ שמחיה את הקליפה. כמו עם ישראל או היהודים שהיו בברית המועצות, יצאו נפלה ברית המועצות, נמחקה. יצאו עם ישראל, נמחקה, נמחקה לגמרי מצרים. יצא ניצוץ, מת החיצון. יצא נחום איש גמזו, נפל הבית. זה מוטיב שעובר גם ברוחניות וגם בגשמיות. מקום שיש שם קדושה, היא מחיה את הגוף של הקליפה. תצא ממלא כל הקליפה טיפול. זה הטעם על דרך הסוד מה שכותב רבנו ארי בשער הגלגולים הקדמה י' ג' בשער הכוונות הקדמה י' ג' בדרושי השחר בדרושים של פיתום הקטורת, והוא כותב שמה שכל יום חשוב מאוד להגיד פיתום הקטורת בקורבנות. יש אנשים מתחילים מהודו, הודו להשם כי טוב. למה אתה מתחיל מהודו? למה אתה לא קורא את הקורבנות? הרי כל הטעם של קריאת הקורבנות זה לאסוף את ה-11 סממנים של הניצוצות קדושה שטבועים בתוך הקליפה. הצורי והציפורן והחלבונה והלבונה, משקל 70-70 מנה, מורקציה שבולת נרד וחרקום, אתה צריך להגיד את זה. הבן ישחי אומר, טוב למנות את זה עם האצבעות. אתה מוציא ממהם 11 ניצוצות קדושה, מעביר אותם את כל השבעה היכלות של הקליפה, בזהו מקומן, יש שם שבעה משניות, מעלה אותם, בעודו הם בגבול עולם העשייה, אחר כך מעלה אותם ליצירה בפסוקי דזמרה, מעלה אותם לבריאה בברכות של קריאת שמע וקריאת שמע, באצילות מעלה אותם לאצילות. ביררת, כל התפילה הייתה להרים מהקליפה עד למעלה לברר. זה מה שאתה עושה למעשה בתפילה על דרך הסוד, זה מה שעושים. מרימים כדי להרוג את הקליפה ולקרוס אותה. עכשיו איזה קליפה? אז שתישאר, מחפק לי. שתישאר, שתישאר? אתה חייב לברר אותם. על מה אתה מברר? את הניצוצות שנפלו משורש נשמתך. אם לא תברר אותם בטוב, יברר אותם ביסורים. קושי השעבוד משלים את המניין. איזה מניין? מניין הניצוצות קדושה שהוא לא עשה, ויפס האב ויפוצו במצרים. נרפים הם נרפים, על כן הם אומרים לך נעבדה את השם אלוקנו. מה הוא אמר להם? יש להם זמן, אז הם חושבים יותר מדי, איך נצא ממצרים, נלך נעבוד, נחזור 3 ימים, נבוא, נחזור. תכבד העבודה על האנשים ועל ישעו בדברי שקר. ולמה השם עשה את זה? שיהיה לו, תן לו ג'וק בראש, לב שרים ומלכים ביד השם לכל אשר יחפוץ יתנו. למה השם נתן לו בראש להכביד עליהם את הקושי לשאלה שיעבוד? כי הם חייבים לצאת משם כבר. חייבים, הם יכנסו שער התומה ה-50, הם נמחקו, הם לא יכולים לצאת, שקעו, שקעו בביצה הזאת של מצרים. אבל מצד שני, יש עוד ניצוצות שצריך לברר. מה עשה? הקדוש ברוך הוא גרם שתכבד העבודה על האנשים, וקושי השעבוד משלים את המניין. אם בטוב אתה תקרא את הפתום הקטורת, אתה מועלה את כל הניצוצות של הקדושה משורש נשמתך. זה שלך. אם לא, אז קושי השעבוד ישלים את המניין. אז מי צריך את זה? אז לא עדיף שתבוא בזמן ותקרא את כל הקורבנות כמו שצריך? בשביל מה אתה מתחיל מעודו? יש בכלל, אחד מתחיל מהשתבח. כל פעם בא שואל, בדיעבד יצא, בדיעבד סיפרתי את זה ביזני. יש לי אחד היה בניו יורק, היה בקי בכל הלכות דיעבד. אמרתי לו, אתה יכול להוציא ספר, ספר הדיעבד. כל הלכות, בדיעבד יצא, בדיעבד יש מי שמתיר, בדיעבד מקלים, בדיעבד המקלד, לא, יש על מי לסמוך, לא מזניחים אותו. כל הדיעבדים הוא היה בקי. ומה עם הלכתחילה? ומה עם הזה אליוון והוא? הלו זה מה שאומר המשנה ברורה בתפרש נון וב, שלכתחילה זה גם כן נקרא הידור מצווה, שאדם מקיים מצוות לכתחילה, וכך מביא גם הבית חדש בתף קופי באור החיים, שופר של איל פשוט לכתחילה, דף תת זין בראש השנה. למה? שלהראות שאנחנו מזכירים זכות יצחק, ויש בזה הידור מצווה. וככה עולה מהמשנה בפסחים, עוד מעט בדף היומי, עוד קצת. דף צדיק ט', במשנה בפסחים, כתוב שמה שערב פסח לא היה אדם אוכל לתיאבון. מותר לאכול ירקות, פירות, מה יש בזה? פ-
פפושדו אני לא הייתי אוכל, אבל בערב פסח אולי אפשר לאכול פפושדו. בפסח בכלל אני לא נוגע בזה, בלי נדר, לא דגעת. אבל בערב פסח עדיין עוד אפשר. נו, אורז יש כאלה, שצל המרוקאים אמרו לי לא אוכלים חומוס בגלל שזה מילה חמס. אז לא אוכלים חומוס. נכון? יש את זה אצל המרוקאים? אה? לא יודע. אנחנו אצל הפרסים בלי אורז זה לא סעודה בכלל. אה, משה? גונדי, אתה אוכל גונדי? אה, בעין הרע, משלה. אז עכשיו, יש אצל האשכנזים, נגיד בראש השנה, הם לא אוכלים כל דבר ששחור, אמרו לי. אני חושב זה גם כן אצל המרוקאים, בלי עין הרע, מרוקאים, בלי סוף יש להם, מנהגים. אז יש להם מנהג לא לאכול חסיל. למה? חציל יש צבע שחור. וזיתים שחורים הוא גם לא נוגע. כל מה ששחור הוא לא נוגע. זהו. יש ענבים שחורים, גם לא. הם לא נוגעים. הרמ"א כותב שלא היו נוהגים לאכול אגוז, כי אגוז גמטריה חטא. האמת שאגוז גמטריה חטא זה טעם חלוש לא לאכול אגוזים. אז בשערי תשובה כותב, אגוז מרבה תקיחה, ואתה בתפילה, אתה לא רוצה שיהיה לך הרבה כל מיני כיחות, לכן לא נהגו לאכול אגוזים. אבל אם תגיד ככה, לא יצאנו, לא מצאנו ידנו ורגלנו, אז זה גמטרי הגיהנם, וזה גמטרי הכף הכלה, וזה גמטרי הכנסת, אז אתה לא תצא מזה. מה אתה אומר שם? כסף שחור עם נוגעים? מעניין, דווקא זה נראה לי מי שמוכר פה, הוא שואל, מי שמוכר פה, נעלי פלסטיק. לא, אבל בלי עין הרע, סחורה שלכם הכי טוב, הכי טוב, בלי עין הרע. בכל מקרה, מה למדנו מכאן? למדנו שכשיש קדושה, היא זאתי שמחיית הקלי. מי לא יותר גדול מדניאל עליו השלום? גמרא אומרת, דניאל חכם היה, נביא לא היה. דף ג' עמוד א' ממסכת מגילה, שדניאל היה חכם, הוא לא היה נביא, אבל למדנו בבבא בתרא י"ב, חכם עדיף מנביא. אז מי מאלה? עדיף. למה? נביא רק בזמן הנבואה יש לו מעלה. חכם תמיד יש לו מעלה, גם כשהוא לא מתנבא. למרות שאני ראיתי מדרשים חלוקים שכותבים שדניאל כן היה נביא. נביא או חכם, ברור שהוא היה אדם עצום. וכתוב אצל דניאל שבא אצלו בלשצר עם מח שימו וזכרו ונבוכדנצר הרשע ששלח את נבוזרדן להחריב את בית המקדש. הרי נבוכדנצר לא החריב את בית המקדש, הוא שלח שיחריבו את בית המקדש. נבוכדנצר היה, יש אומרים, בן של שלמה המלך עם מלכת שבא, ויש אומרים נכד של שלמה מהבת שהביא שלמה עם מלכת שבא. זאת אומרת, שלמה ראה את מלכת שבא, התחתן איתה, הביא את הבת, הבת הזאת הביאה בן, הבן הזה זה נבוכדנצר שהחריב בית המקדש. ויש, ראיתי בסדר הדורות כותב, לא, הביא עם מלכת שבא את נבוכדנצר. שתבין מה זה, איזה קליפה קשה. איך הוא הצליח להיות כזה אספנים? ינק מהצד של הקדושה. כל הערבים היה פה את מרחץ הדמים בהסכמי אוסלו, פשעי אוסלו. מחץ שבא ראש הממשלה המנוח רבין אמר, אלה קורבנות השלום. קורבנות השלום? מה עשיתם פה אנשים? היה פה דם עם אגבים, היו מלגבים את הדם פה ברחובות. אוי ואבוי מה שהיה פה. כל אלה העזים, הגמרא אומרת, עזים שבאומות ישראל ננעו. אם יש מישהו שהוא הכי עז מכל האומות זה עם ישראל. אז אם אתה רואה ערבי שהיה לו עזות, בא לרצוח, תחפש אחריו, תראה שאימא שלו יהודיה. כי האומות, אין להם עזות אם לא הם מקבלים את זה מהקדושה. גם נבוכדנצר, העזות שלו הייתה כי הוא קיבל את זה מאבא או מסבא שלו, שלמה המלך. וזה מבעיל לחשוב על זה. נבוכדנצר עליו השלום, עליו גיהנום, עליו השלום. נבוכדנצר, הרשע יימח שמו, הלך נבוכדנצר הזה, הוא בא ושלח את נבוזרדן להחריב את ירושלים בחורבן בית ראשון. החריבו את כל ירושלים, עשו אותה יהיה חורבות. לא הניח בית בירושלים שהוא לא שרף. אחר כך בא אחריו הנחש השני, בבית שני טיטוס, יימח שמו וזכרו, שם רשעים מרכב, והוא נמצא עכשיו בגיהנם וצורח, כמו שמוכח מהגמרא בנון זין מסכת גיטין, שהעלו אותו בסיאנס. טיטוס בר אונקלוס, רצה לדעת אם להתגייר או לא, אז הוא עשה שאלה בסיאנס אם כדאי או לא כדאי. אז הוא העלה שם את ישו, את בלעם ואת טיטוס.
והוא לא ידע אם להתגייר או לא, ולקח מהם עצות. בהזדמנות נדבר על הסוגיה הזאת, כי זה באמת גמרא מרתקת. על כל פנים, אתה רואה מכאן שנבוכדנצר, כשהחריב את בית המקדש, לקח את היעים, את המזרקים, את המחתות, את הציץ של הכהן הגדול שכתוב עליו קודש להשם חקוק בפיתוח. את הכל הוא לקח לבבל. ומה עשה הרשע? הלך, העמיד אבן השואבת מכאן, היינו מגנט, מכאן ומגנט ענק מכאן, והעמיד פסל ענק מברונזה באמצע. ואז הפסל היה נראה מרחף באוויר. והיה אומר ליהודים, תעבדו את האלוקים שלכם, תשתחוו לו. אמרו לו, חס ושלום. מה עשה אותו רשע? לקח את הציץ של הכהן הגדול, הכניס לו את זה לתוך הפה, והפסל היה מדבר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית העבדים. אמר, קראו לפסל בל, על שם היפה, מהחיה והיפה. אז עכשיו, בל הזה, הבל הזה זה הפסל בבבל. ראה את זה דניאל, שמע את זה, אמר ככה, מחלל שם שמיים, זה הפסל הארור הזה, בזכות מה? בזכות הציץ הקדוש שמחיה אותו. כי אמרתי לכם, שהניצוץ הקדוש מחיה את הקליפה. מיד עליים סולמות וחבלים, דניאל, על הפסל, ואמר, בוא תראה נבוכדנצר, איך אני עובד את הפסל שלך, אתה רוצה? הוא אומר לו, תעבוד אם לא אחת אתך לעמית. אמר לו, רגע, בוא אני נשק אותו גם. עלה למעלה, ולא עלה על דעתו, ולא ציווה, ולא חשב חלילה לנשק את הפסל. דניאל צדיק היה. עלה למעלה, והגיע למעלה לפסל, והכניס את הלשון שלו בתוך הלשון של הפסל. נבוכדנצר היה נדעם, אמר, צרפתית נותן לו עכשיו. ואם הלשון שלו משך את הציץ לתוך הפה שלו, איך שהציץ יצא מהפסל ונכנס לפה של דניאל, נפל הפסל והתרסק. כן יעבדו כל אויביך השם. התרסק. מכאן אתה לומד שרק הניצוץ של הקדושה הוא מחיה את הקליפה. תראה דניאל זכה, דף סמך ג' זוהר פרשת נוח. הזוהר כותב עליו שביסר אותו הקדוש ברוך הוא אולי בזכות המעשה הזה. לך תנוח לקץ הימים ותקום לקץ הימים לגורלך. אמר לו קץ הימים או קץ הימין? קץ הימים, זה אצל קין כתוב, והיא לקץ הימים והווה קין את קורבנו. זה סיטרא אחרא, זה גיהנם, זה קץ הימים. אבל קץ הימין זה לצד הקדושה. אמר לו לקץ הימין, אמר לו שמה אני אתגלגל עוד פעם, כך מבאר הרמק שמה בזוהר, מביא את זה גם המתוק מדבש, שמה אני אתגלגל עוד פעם בעולם הזה והתחייב גלגולים, אמר לו תנוח. לקץ הימים לגורלך תנוח, לא צריך יותר גלגולים. תיקן את עצמו דניאל, תראה בזכות שהוציא מהקליפה את הקדושה שלה. לכן ככה היו עם ישראל במצרים, נתנו כוח ועוז ותעצומות למצרים. מצרים הייתה אימפריה, אימפריה תעשייתית, אימפריה תקשורתית, אימפריה הראשונה בעולם, המתקדמת ביותר בעולם. מה שאתם רואים, אבו דאבי וקטר, זה לא כלום ממה שהייתה מצרים הקדומה, ביחסים של ימי קדם של העולם הקדום. הייתה אימפריה, רק יצאו עם ישראל ממצרים, כל האימפריה הזאת חרבה. ולא רק זה, עוד קדוש ברוך הוא דאג, עוד שהם יהיו במצרים, אני משדד חוקי הטבע, הם במצרים והאימפריה תחרב כשהם במצרים. איך? דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שכין. אתם יודעים מה קרה למצרים? התפוררה, התפרקה. ברד, זה לא מה שמראים לכם בוולט דיסני, פרינס אוף איג'יפט, מה אני יודע מה ראיתם, כל מיני ברד, מה שיש היום, זה לא עגל הרש. היה בלוקים גודל כזה. כל בלוק גודל כמו הטבע הזאת, בפנים אש מתלקחת. אתה יודע, זה נופל על הפסל, מוריד לו את האף. יש להם פסל אחד שם, צריך ניתוח, לא מועיל. ארז את הגשרים, את התשתיות, את התעלות, את החוטי חשמל, לא היה חשמל. כל מה שארז את כל מצרים, אחרי זה באו הרוב. פילים על הפאות. יופי, אתה לא נרגע, אתה לא נרגע, לא נרגע. באה צ'יטה, תפסה לה את הפאה, לקחה לה את הפאה. מדינה ערבית שאין שם יהודים. כן. עוד יותר תשגשג המדינה הזאת, כן, אז תראה מה הולך להיות באבו דאבי. איך תראה מה שיהיה באבו דאבי. כדאי לך לקנות שם כבר עכשיו נכסים. אה?
ועולה פה. טוב, זה אתה אומר. אתה תלך בפסח, אמרת? תגיד לנו, איך שמה? יופי. שמעתי, יש שמה מעלית 148 קומות. הבניין הכי גבוה בעולם. עכשיו, לך תעמוד 148 קומות. יאללה, כואב הרגליים כבר. אמרו לי, זה המעלית הכי גדולה, הכי מהירה בעולם. עכשיו, הוא שהיה במעלית עוד צילם לי את זה, הראה לי את המעלית הזאת. כל המעלית זה טלוויזיה, מסכים. כל המעלית. עכשיו, כשהיא עולה, מראים לך כאילו אתה בחלל. משהו מדהים, משה, אני שולח אותך לשם, one way. שולח אותך לשם. משהו, אתה רוצה לפתוח שם חסידות קטר? טוב מאוד. משהו מדהים. אז זה הבניין הכי גבוה בעולם. עכשיו, המעלית הזאת היא מעלית הכי מהירה בעולם. מה חשבת שיתנו לך לעמוד שם עד קומה 48? משהו מדהים, אתה מרגיש שאתה מרחף. זה פשוט בלתי נתפס העושר שיש שם, מכוניות, הבתים, רק מה? זה הכל מהקליפה. מה זה מהקדושה? זה מהקליפה. עכשיו, אם יהודים ילכו לשם, אז כן, ייתנו שם הקדושה. יבנו שם בית חבד. איך אמר לי איזה אחד? הרב, אני לא מפחד מגיהנם. אמרתי לו, מה? גיהנם עוברי בעמק הבכה דף יוטט, מסכת עירובין, יש שם אש מתלעטת ומדען את הרשעים, מה אתה לא מפחד? אמר לי, לא מפחד מגיהנם, בטח גם שם יש בית חבד, אני אלך שם, יצילו אותי. הבנת? זה צריך מאוד להיזהר, גם הולכים לשם לאכול, צריך להיזהר בקשרויות, בהכל. איך פעם אחד מישהו בא לרב קניאבסקי? מישהו בא פעם אחת לרב קניאבסקי, שתי בחורי ישיבה. בא אצלו, אמר לו, הרב, תברך אותנו, אנחנו רוצים לגדול בתורה, עכשיו זמן חורף. יגיד לנו את המסורת, הברכה המסורתית שלך, ברכה והצלחה, ונהיה מבסוטים. אחד הוא בירך את השני, אמר לו, כל טוב. אמר לו, מה, אבל הרב, תברך אותי שאני אצליח, לא רצה לברך אותו. מעניין? הוא הלך לישיבה, התחיל להתבחן לרבי שלו, מה זה, רב חיים לא רצה לברך אותי, מה אני עשיתי, מה אני עשיתי, מה אני עשיתי? למה לא רוצה לברך אותי? אמר לו, לא יודע, בוא איתי לרב חיים. והוא היה מקורב כנראה, הכניס אותו צ'יק צ'ק, נכנס עם הבחור הזה שהוא לא רצה לברך, בא לרב חיים, אומר לו, הרב, תברך אותו. אמר לו, לא, איך אני אברך אותו, את הבחור הזה שהבאת והוא נכשל בבשר וחלב? התחיל הבחור, התפרץ בבכי, סיפור אמיתי, התפרץ בבכי. אמר, כן, הרב, אני אומר לך, נהיה לי קשה לאחרונה, אני לא שומר את השעות, אני לא שומר את הזה, אני מקל, אני אומר, זה בעוף וזה בדיעבד, ואני מנקר את השיניים ואוכל, אז מה אני אעשה? אמר לו, תלך, 40 יום תחזור, נקי, אני אברך אותך. הלך, פלא פלאות. אז באו המקורבים לרב חיים אחרי זה, אמרו לו, מה, רב חיים, יש לו רוח הקודש? מה, אתה, יש לך רוח הקודש? איך ידעת שהוא לא אכל בשר וחלב? אמר להם, אין לי רוח הקודש. רק הזוהר כותב, הוא מביא את זה ספר חסידים, אבל המקור זה זוהר משפטים, כותב שמי שנכשל בבשר וחלב, 40 יום מעל הראש שלו יש דמות של גדי מקולס. היינו גדי צלוי. אין לי רוח הקודש, אבל ראיתי את הגדי המקולס מעל הראש שלו, אז מה נעשה? אז לא בירכתי אותו. אין לו רוח הקודש, אבל... אין לו, אה? בקיצור, אז עכשיו מה שיצא... משה, תחזיר לו, נו, בוא נראה מה הולך פה עכשיו. יופי, טוב מאוד. אז עכשיו, אלה... אל ואל לשמות בני ישראל הבאים מצרימה. לכן אתם תראו שכשהם באו מצרים, פרעה היה לו קשה לשחרר אותם. למה שבוע שעבר בפרשת ויחי, כשהסברתי לכם שיעקב הוכרח להשביע את יוסף שהוציא אותו ממצרים, למה? כדי לבוא על פרעה, להגיד לו, אבי השביעני, נכון? ואם הוא אומר לו, לך תעשה אתרת נדרים, הוא אומר לו, אני אעשה אתרת נדרים גם עליך. למה פרעה לא רצה לשחרר את יוסף? די. סידר אותך, קנה לך את כל מצרים, תעזוב אותו, מה אתה רוצה? אמר שיהיה שבע שנים, מה אמר התקיים? לכו אל יוסף כל אשר יאמר לכם עשו. הרים אותך להיות שליט על כל האדמה, אתה סתם היית מלך ייצוגי כמו מלכת אנגליה, זכותה יעגל עליה, שהיא כלום, היא סתם היא בובה של הממלכה. היא בובה, אין לה שום כוח. אם היא אומרת למישהו אני רוצה את הבית שלו, תעיפו אותו, זה רק מלך מרוקו. מלך מרוקו זה מלך עם כוח. אין מלכת אליזבת, ג' ד', לא יודע איפה הם אוחזים כבר. כלום, אין לה שום כוח, היא ייצוגית.
פרעה היה מלך ייצוגי, רק בא יוסף, קנה לו את כל האדמה, קנה בשבילו את כל העם, קנה את כל הבהמות, הכבשים, העופות, את הכל נהיה, פרעה נהיה מלך שליט, הכל שלו בטאבו, בזכות מי? בזכות יוסף. יאללה תניח לו, תן לו ללכת. לא, זה היה הקמאה שלו, כי פרעה היה מחשף גדול, כותב רבנו הארי בשער הכמנות בדף פייטט, בדרושי פסח, אומר שפרעה מחשף גדול ואסטרולוג גדול יותר מכל המחשפים שלו, וידע שמה שמחזיק את מצרים זה הניצוץ של יוסף, ויוסף והאחים שלו. למה? ממתי הערבי הזה עם מחשימו הננס הזה, פרעה הרשע, ממתי הוא כל כך, אביך הבא אליך, תשיב אותם במיטב הארץ, וואי, איזה צדיק, איזה מכניס אורחים אתה, מה קרה, לב זהב נהיה לך? לא, אלא הוא ידע שכשיבוא הוא יותר יהודי, השפע יותר יעלה. וכשהוא משחרר את עם ישראל בעל כוחו בפרשת בשלח, הוא תופס את הראש שלו, הוא והעבדים שלו, ומה אומרים? מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? נלך נחזיר אותם, ויקח רכב וסוד ופרשים, ואת עמו לקח אמו. כותב הרב חידה, וזה זוהר מפורש, את עמו לקח אמו, כל הכשפים שלו, את כל היכולות הכי חזקים של המאג השחורה שהוא היה עוסק בה, כל מיני כישופים שחורים, black magic, התאין על הסוסים שלו, ואת כולם, איך הסוסים דהרו כל כך מהר? איך? הם היו מרחפים, היו מרחפים, הסוסים, היו מרחפים, איך זה היה? בזכות מה? בזכות זה שהכישופים שלו, ואז הוא רצה להחזיר את עם ישראל כדי שהקליפה תחזור ותינק מהקדושה. ככה זה עובד. לכן אם אדם רוצה לצמצם את היניקה של הקליפה, קודם כל דבר ראשון, מהיום קורבנות, קוראים פתום הקטורת בקורבנות. זה דבר ראשון. דבר שני, כל עבירה שאתה עושה, אתה מוריד ניצוצות, תקשיבו טוב, זה חשוב. כל עבירה שאדם עובר, הוא מוריד ניצוצות קדושה משלו לקליפה ומחיה אותה. והעבירה יותר חזקה, יותר קליפה אכזרית. ואז יש דובים ועריות וכל מיני חיות רעות, שהחיות שלהם זה לא שהשם בורא גיהנם. אין גיהנם. אתה בורא גיהנם. אין גיהנם. וזה זוהר מפורש, וזה רמק מפורש, ורמז, ובלי סוף יש לי לזה שיצא הספר שלי, אתם תראו את הדברים במעשה מרכבה, לא תאמינו, אין דבר כזה גיהנם, מי עושה גיהנם? אנחנו, שאנחנו עוברים עבירות, אז אדם מוציא מעצמו ניצוצות קדושה, הוא מחיה, מלבה את האש, מהניצוצות קדושה שלו בוער את האש, מהניצוצות קדושה שלו יש מקטרגים ומסטינים ומלאכי חבלה שיפרעו ממנו, לכן כמה אדם צריך להיזהר לא לעבור עבירות, ומהיום לפחות בשובבים לקרוא קריאת שמע על המיטה מילה בסלע, ולהשתדל לעשות הכוונה המאוד פשוטה שהזכרתי, ומי שיכול עוד יותר, תענית יום אחד, מה יש? זה לא בושה, זה לא מילה גסה להגיד תעניות, מה? אחרונים, כאילו אנחנו דור חלש וקשה, ואל תגיד להם להתענות, מה אני אמרתי? 84 תעניות? שזה מה שצריך לעשות לך תחילה, אבל אני לא אמרתי 84 תעניות, תענית יום אחד ותשר לפדות בכסף, זה כל אחד, אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, מה אתה לא מרחם על עצמך? תרחם על הילדים שלך, תרחם על, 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 על הממון שלך, לא מרחם על עצמך מה יקרה איתך אחרי 120, ומי שחכם דואג לנפשו שעה אחת קודם, אל תחכה לילדים שלך מי יודע אם בכלל ידאגו לך, איך אמרנו, אמרו בעלי המוסר, אדם בעולם הזה מגדל ילדים, קונה להם, מוציא מהפה שלו נותן לתוך הפה שלהם, לעצמו הוא לא ישים מזגן, מתקמצן על החשמל, להם הוא פותח שם מזגן, וכשהוא נפטר מהעולם, הם חושבים פעמיים אם לקנות 80 גרם פיסטוק חלבי, לשים לו בהשכרה שלו, או שלא צריך לקנות 80 גרם פיסטוק חלבי. הבנת איך זה עובד? ככה זה עובד. אז אל תסמוך על הילדים שלך. כבר כל העולם יודע שאבא אחד מגדל 10 בנים, 10 בנים לא יכולים לגדל אבא אחד. ככה זה עובד. תסמוך על עצמך, אם אין אני לי מי לי, תדאג לעצמך. תתקן את עצמך, תבכה להקדוש ברוך הוא, אני רוצה להתקרב אליך, תעורר אותי אליך, בדרך שאדם רוצה ללך בה מוליכים אותו, אני כל הזמן אומר את זה בתפילות שלי, ריבון העולמים,
תעזור לי לתקן את עצמי. אני רוצה לתקן את עצמי. בדרך שאדם רוצה ללך, בה מוליכים אותו. פיתחו לי פתח של מחת, אני פותח יותר מפתח של מחת. תחוף יצרי לעבודתך, יתברך. ככה אומרים כל יום אחרי עשרת הזכירות. ירתון מלפני חשם אלוקנו ולשכנתנו, תחוף יצרנו לעובדך. תכוון את זה. אני רוצה להיות עבד שלך, תתה. אם אדם יעשה את זה, אתה תראה שהקדוש ברוך הוא ינווט אותו, כי במין התורה, מין הנביאים, מין הכתובים, בדרך שאדם רוצה ללך, בה מוליכים אותו. ככה זה עובד. אז מי שהוא חכם, יהיה עבד השם, ינצל את הימים הקדושים והתיאורים האלה בעשרת אצבעות לתקן את עצמו. אם זה בקריאת שמה, אם זה בתיקונים של תעניות, כמו שהזכרתי, כל אחד, אם זה בתוספת של תלמוד תורה, כל אחד מה שהוא יכול זה מבורך. העיקר שיהיה תוספת, העיקר שינצל את הימים האלה, יראה מגמה של עליות, והקדוש ברוך הוא רואה את זה, ויברך אותו וישלים את הכוונה שלו. מי שרוצה ספרים שלנו ו-USB נמצא בחוץ אצל אהרון, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישורות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל, לבחר חרבה להם תורה מצוות, שנאמר עלינו חפץ אמת צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. תודה, תודה.